תלמוד עשר ספירות, חלק ב', אנחנו בשיעור מספר 39, בהסתכלות פנימית, באות כ' ז' בפרק ג', עמוד ס' א' בטור א'. הכותרת של אות כ' ז', מלכות דקטר, ירדה ונעשתה לבחינת חומר בספירת החוכמה. למדנו בשיעור הקודם שישנן בית הבחנות. הבחנה אחת זה החומר של הכלי, והבחנה שנייה זה ההתפעלות שלו. אתה בא להסביר לנו, אתה נבר אומר את בית ההבחנות, שיש להבחין בכל בחינה מדלת הבחינות. והנה, השורש של המדרגה, שהוא סוד הבחן של השראת אור את סוף עליה, נקרא כתר של אותה המדרגה. ונודע שבאור העליון אין שם רק בחינת הרצון להשפיע, הוא להיטיב לזולתו. דהיינו, לכל המציאות שישנה בעולמות שברא. אומנם, אין בו חז ושלום מן הרצון לקבל ולא כלום. אין בו בגלוי. אך בהיותו שורש לכל מה שיצא לאחר מכן, פתא שנמצא פה כפוטנציאל, כי הרי אין נותן מה שאין בו. ואם תאמר, שלמדנו על הבורא, שהוא משפיע וגם נותן את הרצון לקבל, ואין בו רצון לקבל, על זה באמת לא הבנו, שאלנו, כיצד יכול לתת מה שאין בו, ואמרנו שמפת כל יכולתו יכול לעשות זה. אבל על הכתר, שהוא כנגד המשפיע של העליון, אין לנו אומרים שזה בא בצורה של יש מיין, אלא בצורה של יש מי יש. לכן בכתר, למרות שאנו מגדירים אותו בדלת מבחינות דור ישר כמשפיע, אנחנו אומרים שאין בו רצון לקבל, אבל יש בו פוטנציאל לרצון לקבל. כי אחרת לא היה יוצא חוכמה, או בכלי יחד. כי אין נותן מה שאין בו. לכן אנחנו אומרים, כשהוא אומר אין בו חס ושלום מן הרצון לקבל, אנחנו מוסיפים מצד הגילוי העצמי. כמו שנדבר זה באור בהסתכלות פנימית, בחלק הראשון אין שם. והנה, המלכות את הכתר היא הסיבה לבחינה א', שהרי חוק, מה שהוא רצון בעליון עשה חיוב והכרח אצל התחתון ממנו. ועל כן, הרצון להיטיב ולהשפיע שהוא מלכות את הכתר, נחסה לבחינת הרצון לקבל אצל בחינה א' שנקראת חוכמה. יוצא אם כך, שהמלכות העליון, פה במקרה שלנו כתר, שהיא העליון וחוכמה היא התחתון, אז מלכות של כתר נעשה לבחינת רצון לקבל אצל בחינה א' שנקרא חוכמה. וזה העצם שלה. זאת, את העצם שלה, שהיא בחינה הראשונה שלה, היא מקבלת מהעליון, ואחד מהעליון מהמלכות שלו. ונבחן בזה שהמלכות לכתר עצמה, ירדה ונתלבשה ונעשתה רצון לקבל של בחינה א', דהיינו לחומר שלו ממש. ואז הוא אמר שהוא שיעור החומר שהגיע לו מהסיבה שלו. ככה הגדרנו את הבחינה הראשונה מבית ההבחנות של כל כלי. מהמלכות של עליונו. כאן מצוי הבחינה ב' של הנאצל, במקום המשותף בינו לבין העליון, שבמקום העליון זה נמצא בתת בחינות ראשונות שלו כפוטנציאל. כי הרי מה זה הבחינה השנייה? הבחינה השנייה זה ההתפעלות של הכלי, אז הוא חייב לשתף את עצמו בשביל ההתפעלות שלו, אבל זה חייב להיות משותף גם מהעליון. כי הרצון שבבחינה א' הוא החומר שבבחינה זאת, והאור העליון שנקרא חיה מתלבש בחומר הזה. כן נבחר שמלכות דקטר נעשתה לחומר של הספירה שנקראת חוכמה. וזוהי ההבחנה הראשונה מבית ההבחנות.
דהי מה שיש בו מעליונו. שיש להבחין בחומר שבבחינה א', ולמדנו באות כף וב, שישנם בית הבחנות בכל בחינה ובחינה, והראשונה היא שיעור החומר שהגיע לו מהסיבה שלו, וזה ההבחנה הראשונה. מה שלימד אותנו פה, למשל, שלקח את היחס בין כתר לחוכמה, ואמר לנו שמלכות, זה כתר נעשתה לעצם החוכמה. אם אנחנו מסתכלים על בני אדם, כמשל, אז אנחנו אומרים שכשרובן הוליד את בנו, נגיד, שמעון, או שלא נתבלבל, נגיד שראובן ילד את דוד, אז דוד שנולד מראובן, אנחנו רואים שיש לו תכונות וטבעים דומים, ובא בן אדם, וואו, איך הוא דומה לאבא שלו? זה עניין אחד. אבל יש גם את העניין של ההתפעלות שלו, שזה צריך לבוא מצד עצמו. אז יש את הטבע שהוא קיבל כמו בן ירושה, שמקבל מהעליון שלו. כמו אותם גנים. אבל אחר מכן, יש דברים ששייכים לו. דברים ששייכים לו, זה ההתפעלות שלו. וזה נראה בעוד כפחת, מהי ההבחנה הבית. עוד כפחת, הכותרת, אחר גילוי החוכמה, יצא הכלי זה חוכמה עצמו. ההבחנה הבית, היא אחר שנתפשט האור העליון. דהיינו, מה המנגנון? האור העליון שנקרא חיה, מה המנגנון? המלכות למלכות העליון מתפשטת לבחינת את ראשונות. והחומר הראשוני שלו, של התחתון. האור מתפשט לתת ראשונות. של התחתון. הרגע. יחד עם האור מהווים את המלכות שהוא החומר שבמהותו עצמו של הבחינה. כי יש את מה שקיבל מהעליון שלו ויש את מה ששייך לו. אז עוד פעם, אז הבחינה הבית היא אחר שנתפשט האור העליון שנקרא חיה בתוך המלכות דקטר שהתהוותה לתת ראשונות לחוכמה שהיא חומר החוכמה האמור. כי אז קיבלה מלכות דקטר, שהיא המלכות של העליון, את בחינת החומר האמיתי של בחינה א'. כלומר, מה זה האמיתי? העצם שלו. כי הגם שהמלכות דקטר, דהיינו, הרצון להשפיע כלול באור העליון, נעשה בחינת רצון לקבל. וחומר ראשון של בחינה א' כאמור, שכל הרצון לקבל, מלכות דקטר, שהיא פתאום רצון לקבל, וזה מה שהיא נותנת לחוכמה, כי חוכמה יש בו רצון לקבל. אומנם זה הספיק רק לבחינת שורש לבחינה א'. זה הופך להיות רק כתר, אותת ראשונות של בחינה א'. שהיא חוכמה. דיינו כדי שהרצון לקבל הזה ימשיך את האור העליון לתוכו, שאפשר לכנותו כמו חומר הראשון לספירת החוכמה. להיותו עוד בבחינת מעציל וכתר. ומתי יוצא מבחינת מעציל וכתר? לבחינת נאצל וחוכמה. אני אקרא בחינה א'. זאת אומרת, מתי אני אתחיל לקרוא לחוכמה בחינה א'? הרי כל הזמן שקיבלה מהעליון שלה, אבל עדיין לא יצא לבחינה פרטית שלה, אז אני צריך לקרוא לה על שם העליון. מתי נקרא לה על שם? מתי היא נולדה שאני יכול לקרוא לה בשם? זהו רק אחר שהרצון לקבל האמור, המשיך לתוכו, את אור החיה, מיוחס אליו. זאת אומרת שצריכה להיות לה גם ההבחנה הבית. כדי שהיא תצא מכלל מעציל ותבוא לבחינת נאצל, שנקרא חוכמה, ואבן זה יתר. ולא תחתית המטרה. והרי נתבהרו לך בית הבחנות בחומר הכלי.
איזה בית הבחנות? א', מכונה מלכות העליון, ואנו מתחם שמשכה האור שלה, והבית מכונה כלי חוכמה עצמה, דהיינו מלכות החוכמה, כי הכלי נקרא תמיד בשם המלכות. יוצא עם כך, שאם זה ניתן מהעליון, כל זמן שזה לא בא לבחינת המלכות לתחתון, אז זה נקרא תת ראשונות וזה נקרא על שם העליון. ברגע שיש לו מלכות עצמית, דהיינו התייחסות עצמית, ושיתוף של עצמו, וכוחות מסכים שלו עצמו, שאיתם הוא עבד, ולא עם הכוח של העליון, אלא עם הכוח הפרטי שלו, אז הוא יכול להיקרא בשם מצד עצמו. אנחנו למדנו את זה גם בעניין לידה, שלמדנו את זה בחלק י' על העולמות העליונים, אבל גם מבחינת אדם, כמו בדוגמה שאנחנו רואים, שלא קוראים לילד בשם כל דבר שהוא נמצא במצב של עיבור, אבל אנחנו קוראים לו כן בשם, לאחר שהוא נולד ועושים לו ברית מילה, דהיינו שיש לו מסכים מצד עצמו. המסך שלו עצמו קובע את שמו, את תפקידו בעולם, את השליחות שלו. לכן גם אנחנו לא נקרא לשום דבר בשם, אלא ביחס שלו אל אותו כלל, שהעליות שלו הופך להיות כלל שלו. ולכן בכל עצם אנחנו נצטרך לראות את שני הדברים. א', מה העצם שלו, אבל על פי זה אנחנו עדיין לא מגדירים אותו. כי הוא לא עומד בנפרד, ודבר שני, אנחנו מגדירים אותו על פי ההתפעלות שלו העצמית מהעליון שלו או מהסביבה שלו. אני שואל, מה זה הבחינה ב', כי פעם אחת אומר שזה רק, אני אקרא בחינה א', זה רק הרצון לקבל האמור המשיך לתוכו את האור, ולמטה בסיכום אומר שא' מכונה מלכות העליון, והיינו בטרם שמשכה האור שלה. אז כאילו יוצא ש... קראת אולי בהתאמה לא נכונה. מתי יוצא מבחינת מעציל וכתר לבחינת נאצל וחוכמה, שזה בחינה ב'? מבחינת מעציל שנקרא בחינה א', ובא לנאצל וחוכמה שזה נקרא בחינה ב'. זהו רק אחר שרצון לקבל לאמור, המשיך לתוכל את האורחי המיוחס עליו, אז יוצא לבחינת נאצל וחוכמה. הנקרא בחינה א', זה נקרא מעציל וכתר. ומה שכותב שהמשיך לתוכל את האורחי, זה כבר בחינה ב'. אז אני מבין מזה שהבחינה ב' זה אחרי שהוא המשיך לתוכו את האור. נכון. ובסיכום אומר שבאלף, האלף מכונה מלכות העליון, והיינו בטרם שמשכה האור שלה. נכון, כי זה הבחינה א', זה לא הבט. אבל הוא אומר... זה אחרי שקיבל את האור. אבל אומר שהבחנה א' זה בטרם לפני שמשכה האור שלה. למה הוא אומר שקיבלה האור שלה? אני יודע, על המילה משכה פה, כאילו, קשה לי... כי אם היא לא משכה, אז היא גם לא קיבלה. אתה רצית לכתוב, בטרם קיבלה. הוא אומר, אפילו לא משכה, כי אמרנו, הוא מושך את האור. אבל מבחינה בית זה... כי האמת היא, אם הוא היה מרחיב יותר, אז הוא היה אומר שיש תפקיד, שמי שמקבל באמת את האור בסופו של דבר, זה התת ראשונות. כי התת ראשונות מקבלות, אבל זה תלוי בזה שגם המלכות תהיה שותפה ותמשוך את האור. זאת אומרת, יוצא שאני מבין מכאן שהבחינה ב', מספיק שיש השתוקקות, זה כבר נקרא הבחינה ב'? אם זה השתוקקות כזאת שמאפשרת לקבל את האור. כי הרי אנחנו יודעים שההשתוקקות עצמה היא עושה את הגדלות של המדרגה. לא תמיד היא יכולה לקבל את האור, אבל היא כבר נבחנת כדבר פרטי. כמובן שהדבר השלם זה שהיא מושכת וגם מקבלת את ההערה בבחינה עצמית. ואז היא מוגדרת בצורה הנכונה והטובה ביותר. בתוך הבחנה הבית הזאת, אתה יכול לראות שני חלקים. חלק אחד של המשכת האור, חלק אחד של קבלת האור. הוא אומר ככה, ומתי יוצא מבחינת מעציל וכתר, מבחינת יצל ורוח, מה נקרא בחינה א'? אז מה זה בחינה א'? שלמדנו שיש לנו דלת בחינה דור ישר. כתר נקרא משפיע שהוא קוצר של יוד, שהוא שורש, ואחר כך יש לנו בחינה א'. אז זה שם, כי אם היה מדבר למשל על היחס בין חוכמה לבינה, היה אומר בחינה ב'. סליחה, נכון, אוקיי, אז הבנתי. אז הוא מדבר פה על הבחינה ב'. ההבחנה, כן, ההבחנה ב'. כן, כן, כן. אוקיי, הבנתי, זה הבלבול. בסדר. ו... אז, עכשיו, אם אפשר שאלה שנייה שהיא לא קשורה לזה,
אז מתוך מה שאנחנו לומדים כאן, אני מנסה כאילו להפיק איזושהי מסקנה ולראות האם, אז בעצם כשמגיעים לי כל מיני מצבים, הרי שלא תמיד המחשבות באות ממני, אז אם אני אבחר עכשיו איזושהי צורת תגובה שסותרת את אותו פוטנציאל שתמון באותה התפשטות אור שמגיעה לי מצורת העליון שלי, אני יכול בעצם, אני יכול להפריע למלכות הזאת להתגלות, זאת אומרת, אני יכול לטעות כאילו בצורת הפירוש שלי את אותו פוטנציאל שצריך להתפשט מהמציאות שאותה אני פוגש? לא, אתה אף פעם לא יכול לטעות. איזה מין שאלה הזאת? מה, זה לא ברור שאתה יכול לטעות? אוקיי, אז זה ברור שאני יכול לטעות. אז רגע, אתה שואל ארוך, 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 ארוך. כמו שאתה אומר, מה, קוראים לי תום? כן, קוראים לך תום. ברור שאתה יכול לטעות, מה השאלה? על מה אתה שואל? אז יש פה שאלה אם ככה, עכשיו, אם אני יכול לטעות, א', מה ההשלכות של זה, שבן אדם טועה בצורה שבה הוא כאילו, הוא מתייחס למה שמתפשט אליו, אז מה ההשלכות של... תורקים אותו לגלות, שמים אותו בבית סוהר, נותנים לו דוח תנועה. מה ההשלכות של מי שטועה? זה קשור לפה עכשיו? נראה לי שכן. זה שאלת עומק כזאת. זה לא שאלת עומק, זה שאלה רטורית. אוקיי. כי אם בן אדם, אתה שואל אותי מה קורה אם יש חוק, ובן אדם עובר על החוק. החוק הוא שכל מדרגה, יש לה דרך שבה היא צריכה להתפעל מהאור. אם היא התפעלה לא נכון מהאור, ויש לה בחירה והיא התפעלה לא נכון, אז יתקבל על הראש, יחזיר אותה למסלול. אבל אנחנו לא עוסקים עכשיו בשכר ועונש, אנחנו עוסקים רק איך העולמות בנויים. זאת אומרת, ואם הם לא יעשו ככה, מה יקרה? לא קשור עכשיו. אני גם מעניין. כותרת של עוד כפתת, אומר לנו, מלכות החוכמה נעשתה לחומר האלף לבינה. חומר האלף זה הבחנה האלף. ואם יציאת אורה יצא הכלי דבינה עצמה. מה זה יציאת אורה? התלבשות של אור בכלי. לצורך כך צריך את המלכות של התחתון. אז מי יוצא? הבחינה הבית, דיינו הכלי דבינה. עוד כפתת. וכן תשכיל, גם כן בחומר של בחינה ב' הנקראת בינה. מה זה בחינה ב'? בחינה ב' זה אור ישר. ולא הבחנה ב'. שהסיבה שלה, של בחינה ב', הוא הרצון הכלול, בבחינה א' שנקרא חוכמה, דיינו מלכות החוכמה, שהיא החומר של הבחינה הבאה אחריה. מי בא אחרי חוכמה? בינה. דיינו רק מלכות החוכמה, כי היא הרצון שבמדרגה נקרא תמיד. איך נקרא הרצון שבמדרגה? מלכות. כלי או מלכות של המדרגה. מלכות החוכמה הזאת נתלבשה ונעשתה חומר ראשון בספירת הבינה שהיא נקראת ההבחנה א', כדי שתמשיך את האור המיוחס לה. וזו היא ההבחנה א', שבחומר בחינה ב' הנקרא בינה. אז רק כשאנחנו מדברים עכשיו על בינה, אז מה החומר הראשון שלה? המלכות של חוכמה. זה החומר הראשוני שלה. ואחר כך, אחר שהמשיכה את האור המיוחס לה, שנקרא נשמה, אז יצא החומר הראשון שלה מבחינת מלכות של העליון, מבחינת מלכות החוכמה, שהיא מבחינה א', וקיבל צורת עצמו, דהיינו מבחינה ב', ממש שנקרא בינה. שעל ידי המשכת האור, הבינה בנתה בעצמה את המלכות שלה, את האני שלה, שהמלכות שלה זה האני. אז היא בנתה את העני שלה על ידי זה שהיא משכה מצידה את האור.
אז מתי אני קורא לבחינה ב'? מתי אני קורא לבינה? אחרי שהיא משכה אור וקיבלה אור. כשהיא משכה אור, אז היא מגלה את האני שלה, וכשהיא קיבלה את האור, אז היא כבר מבטאת את האני שלה. אחרת זה כמו שעובר נקרא ירח אמו, שהוא שייך עדיין לאמו, אין לו עדיין שם. אז כאשר יש לה רק את עצם הרצון שהוא בא מהמלכות של העליון, שאין לה עוד ביטוי עצמי שלה מצד המלכות שלה, אז היא נקראת על שם העליון. נקראת מלכות החוכמה. מלכות לבחינה א', אבל ברגע שיש לה את המלכות שלה עצמה, שהיא התפעלה מצד עצמה, אז היא נקראת כבר בינה. נקראת האני האמיתי שלה. שיש, אני לא מבין מה ההבדל בין מלכות של העליון שמושכת אור בשביל אותה מדרגה של העצמה, אם נגיד מלכות החוכמה מושכת אור וחוכמה מקבלת אור, או מתי קורה היציאה חוצה, שזה בעצם מלכות הופכת למלכות של חוכמה הופכת לבינה. יש לנו בחינת כתר. בכתר יש מכתר עד מלכות. כן? הוא לוקח תת ראשונות ומלכות. הוא את החומר הראשוני של כתר, של חוכמה, סליחה, חוכמה יש לה גם כתר ומלכות. זה עצם חוכמה, היא מקבלת מהמלכות של העליון. אבל פה היא עדיין לא נקראת חוכמה. היא נקראת על שם המעצית, על שם הכתר. פה היא נקראת, זה הבחנה האלף. הבחנה הבית, זה המלכות. פה היא נקראת כבר התפעלות מהאור. זה הבחנה הבית. רק כאן נקראת בשם. רק כאן היא תיקרא חוכמה, רק שיש לה את המלכות. את המלכות הזאת היא תיתן לבינה. בינה גם יש לה כתר ומלכות. המלכות שלה זה תת ראשונות, זה עצם הבינה, וזה נקרא הבחנה האלף. והמלכות שלה, שזה התפעלות עצמית, שזה נקרא הבחנה בית, אז היא נקראת בשם, נקראת בינה. רק כאן אני אקרא לה בינה. זה האני שלה. את כל התת ראשונות שלה מאיפה היא מקבלת? מהבחנה הבית של החוכמה. זאת אומרת, את העצם שלה היא מקבלת מהעליון, לכן היא לא נקראת עדיין פה בשם, וכן עליי. שבכל אחד יש בית הבחנות, העצם שלו והמלכות. העצם מקבל מהמלכות של העליון, ואת המלכות שלו, את העני שלו, על ידי זה שהוא מתחיל למשוך את האור, ומקבל את ההתפעלות מצד עצמו. אז זה... בית ראשונות, שזה בעצם העצם של התחתון. נכון. מתי זה קורה? מה זה מתי? כי הוא רשם פה שהבחינה א' של התחתון קורית כשהמלכות של העליון מושכת אור. אנחנו קוראים פה, מלמדים פה מצב, לא תהליך. ובמצב אנחנו אומרים ככה, לכל אחד יש בית הבחנה. איך זה קורה ומה גורם לזה לפעול ומה התהליך כדי שזה יקרה, אנחנו לא לומדים פה. לומדים רק את המצב. אתה צודק שבתוך המצב הזה הוא הזכיר את המושג המשיכה, ולכאורה זה מזכיר לנו, או רוצה להראות לנו קצת תהליך. אבל זה המצב, זה עדיין לא תהליך. כי מה פתאום עוברת מבחינה א' לבחינה ב', ומבחינה ב' לבחינה ג', לא לומדים את זה כרגע. רק לומדים שבכל אחת מהבחינות הללו, כתר, חוכמה, בינה, תפארת ומלכות, שהם גם נקראים שורש א', ב', ג' וד', בכל אחד מהם יש תת ראשונות, שזה עצם האור שקיבלה מהעליון, והאני שלה, שזה ההתפעלות, דהיינו המלכות שלה, כשהיא פועלת את עצמה.
בעצמה היא פועלת שני דברים, שזה המשכת האור וקבלתו. כמובן יש עוד הרבה פעולות שהיא עושה, עושה זיווג דעקה, לפעמים היא נמצאת בכמה צורות של זיווג עד שהיא מקבלת את האור שלה, מקבלת רק אור חלקי וכן הלאה. יש הרבה פעולות, לא לומדים את זה כרגע. מגיע. מה ההבחנה הזאת? ההבחנה הזאת נקראת הבחנה של התבטלות וביטוי עצמי. התת ראשונות מבטאות את ההתבטלות שלי כלפי העליון, ואומרת, את זה אני מקבל מהעליון, זה לא שלי. אם אדם לא מקבל את זה מהעליון, אז הוא מנותק, וכל ההבחנה שלו היא רק מצד עצמו. ואז הוא אומר, אני אין לי כלום מהעליון שלי. מה אכפת לי ממה שהאבות שלי עשו? אני יש לי את עצמי, אני הכל אני. וההבחנה הזאת היא מנתקת אותנו מהעליון. ההתבטלות, ההתמסרות, אומרת, יש בי משהו שהוא לא שלי. העצם שלי לא שלי. אני לא שייך רק לעצמי. האדם, יש לו משהו שניתן לו מהעליון, ואז יש לו איזושהי התחייבות, מבחינה השקפתית, יש לו התחייבות כלפי התהליך הקודם שלו, כלפי העליון שלו, כלפי הדורות הקודמים, כלפי אבותינו, כלפי משהו שניתן לי מלמעלה כעצם, למשל, כלפי התוואים שלי. התוואים שלי הם לא שלי, הם באו מהעליון. והתוואים שלי שבהם אני משתמש בשביל ההתפעלות, הם לא שלי. יש בזה דבר הרבה יותר רחב, גם מבחינה חברתית. למשל, בן אדם, הנה, יש לנו עכשיו, מצאו גז בארץ ישראל. אז כשמצאו גז, של מי שייך הגז הזה? ומי שמצא? מי שמצא זה רק מבחינה הבית שלו. מאיפה יש לנו את האדמה, את הגז, את האוויר? זה לא בא מהקדוש ברוך הוא. זה לא שייך לכולם. זה שייך רק להם. ודאי שזה שייך לכולם. בן אדם עכשיו המציא פטנט עולמי. המציא איך מחסה אפשר לעשות נפט. גידלו הרבה חסה, עשו נפט, נהיו עשירים. של מי זה? זה רק שלו, כי הוא גילה את זה מצד עצמו. יש לו את ההתפעלות שלו עצמו, אבל יש גם את כל מה שהתקבל מהקודם שלו. שלא אם אנחנו יכולים למסור את עצמנו ולהגיד, זה לא שלנו. אבל ההרגשה של האנוכיות והגאווה אומרת, הכל שלי. זה בדיוק הקושי, כיוון שאני אומר יותר מזה, כל מה שאנחנו יודעים, נגיד בעוד 10 שנים אני אתבטא לגבי מה שקרה לי היום, או מה שלמדתי היום, וכל מה שאני אגיד יהיה מה שהרב אמר. איך יהיה ברור מה מתוך זה זה שלי ומה זה של הרב? אתה צריך לראות, כל אדם צריך לכתוב ספר תורה. זאת אומרת, צריכה להיות ההתבטאות שלך, הפרטית שלך, דרך הדברים שאתה למדת, מבעל הסולם, מהרבש, שאם הם נתנו לנו איזשהו חומר לימודי, אז החומר הזה, זה מה שהם נתנו לי מלמעלה. עכשיו, כל הידע שלי בא מהם. איך אני מתפעל מזה, או מה זה עשה לך, זה כבר תלוי בך. עוד למד. מלכות דבינה נעשתה לחומר האלף לזירנפין, ועם יציאת אורו נגלה הקליט לזירנפין עצמו. עוד שלב, בדיוק אותו דבר כמו הקודם, אומר, ועל דרך זה תשכיל, בחומר של בחינה ג' הנקרא זירנפין. שמלכות הבינה, שמי זה בינה? הבחינה העליונה לזירנפין. מי זה המלכות שלה? זה ההתבטאות של המלכות. אגב, גם בתוך המלכות הזאת יש שתי הבחנות. שמה ששייך לה ומה שהיא נותנת לתחתון. אבל הוא לא נכנס עד כדי כך. אז המלכות דבינה היא הסיבה שלו, של זירנפין, של התפארת, קורא לו פה זירנפין, שהיא נעשה לחומר הראשון של זירנפין, שהוא בחינה ג' דיינו שימשיך את האור המיוחס לו שנקרא רוח. והבחנה הבית היא, אחר שימשיך וקיבל את האור שלו. אז אתה רואה פה עדיאל, פה הוא כבר לא כתב כמו קודם רק ימשיך, אלא ימשיך וקיבל. ושאז יצא החומר שלו מבחינת מלכות דבינה. וקיבל לבחינת מלכות דזירנפין. מה זה קיבל לבחינת מלכות דזירנפין? קיבל שם. יש לו אני, פרטי. אבל שימו לב שאני הפרטי שלו, שהיא ההתפעלות, היא נסמכת על העצם. הלאה. עוד שלב. מזירנפין, מבחינה ג' לבחינת ד'.
מלכות הזירן בין הוא חומר א' למלכות. ועם יציאת אורה נגלה כלי מלכות עצמה. אותה מן א', וכן הן גם את ההבחנות שבחומר של בחינה ד'. שהמלכות דזירן פין, שזה המלכות של העליון, היא הסיבה שלו, שנתלבשה והייתה לחומר ראשון לבחינה ד', שנקראת מלכות, עד שהספיקה לקבל אור הנפש המיוחס לה. ואז יצאה המלכות דזירן פין, מבחינת זירן פין, ונעשתה לבחינה ד', דהיינו לבחינת מלכות דה מלכות. ומסכם לנו משהו כללי באות למד בית, ואומר לנו, אמנם תבין, אף על פי, רוצה לומר, אף על פי שביארנו וקבלנו מבחינת קבלה, דיינו אף על פי שדיברנו על כלי קבלה פרטים בכל ספירה, זה רק לסבר את האוזן, ועוד לא נגלה זה, ובטח שלא באינסוף, למה? כי הכל שם בבת אחת. ולא על דרך המדרגה. והוא שאין זמן באינסוף, אפילו לא זמן רוחני. כי מה זה זמן רוחני? שעובר מקודם לנמשך. אבל אין שם, כשהכל בא בבת אחת, אז אין זמן רוחני אפילו. וזה מה שנאמר, שזה קרה תכף. ויש ללמוד מצב ולא תהליך. רק כלי המלכות, שבחינה ד' היא כלי קבלה בפועל. לכן אומר, אמנם, אף על פי שביארנו וקבלנו, בחינת קבלה שיהיה הבחנה הבית. לכל בחינה ובחינה בפני עצמה, אין הכוונה אלא לעניין המשכת האור. שכל בחינה מושכת לה את האור המיוחס לה. הרי כדי למשוך, היא בעצמה, היא צריכה עצמאות. ובדי שאינה מושכת. כאילו עצמאית כמלכות. אלא רוצה לומר שהתכונה של ראש, הנקרא פוטנציאל שמבוטא בהמשכה, יש לה. אך כאמור, אין זה בפועל, אלא רק הבחנה כזאת. כיצד למשל יהיה המשכה בבינה, אם צריכה לקבל המשכה ממלכות דחוכמה? והרי כבר אמר שאין מלכות דחוכמה מקבלת, וכן משאר הבחינות. לכן אומר, אבל כלי אמיתי הראוי לחנותו בשם כלי, קבלה לנצל, הרי זה רק דווקא בחינה ד', ולא ג' לבחינות הקודמות לכמבור. אז איך אתה אומר לי, שכשעובר למשל מבחינה א' לבחינה ב', אז הוא נקרא כלי קבלה בפועל, בהבחנה ב' של בינה. אז התשובה היא, שאין באמת, זה רק פוטנציאל. אחר כך שיצא למשל פרצוף סג, כתוצאה מבחינה ב' שהייתה באינסוף, אז אנחנו נאמר, שהכל בבחינה ד', ובחינה ד' מכיוון שכל הסיבות קיימות גם בבחינה ד', אז בחינה ד' עצמה מתחלקת לד' חלוקות ושורש, ובה נראה את ד' ההבחנות. אבל זה משהו צדדי. זה משהו צדדי רק כדי שלא נתפוס בטעות שבאינסוף היו כמה הבחנות, והוא יאמר לנו את זה אחר כך בהמשך, או... שאלות חזרה. שאלה ראשונה. מהיכן נובע בחינת, לא בחינה, ההבחנה, האלף שהיא עצם החומר, ומדוע דווקא משם? שאלה שנייה, מתי כל בחינה קונה את האני שלה להיקרא בשם? שאלה שלישית, מה מלמד אותנו מבחינת השקפה, מה מלמדת אותנו? מבחינת השקפה, העובדה שאת עצם החומר
כל בחינה מקבלת מהעליון שלה. שאלה רביעית. מהי ההסתייגות של בעל הסולם באות למד בית? ומה הפתרון להסתייגות זו? עד כאן היום, תודה רבה.